להתעורר, עזוב הכל, להתגבר שוב הביתה, לא לחפש מקום אחר. הגיע הזמן להשתנות, גם אם פספסנו תחנות, אפשר לרדת, יש רכבת חזרה לשכונות. הכל אפשר רק אם נרצה, מחפש תמיד מוצא, גם אם הוא נמצא אישם הרחק בקצה. דלתות שמיים לא ננעלו כשהפן קורא עצינו, אבא שבשמיים מגיע אפילו, אפילו שעשינו משהו רע, הוא מוכל וסולח. שיט ידו לעזרה ונותן ברחמה את הכוח לתקן ולשוב. לא לחפש מקום אחר.